כבודו? צריך להתקדם, נתקדם. טוב לראות אתכם. רב יוסף. זה של אבא זה צד. אל תשתבו. אנחנו לא... הכלי הם עושים בספרים. עכשיו אין לנו כבר זמן לספרים, עוד עושים חבורות. על מסכת טהרות. אבא מאוד אהב את זה. כן, זה על מסכת טהרות. עושים את זה בחבורות. כמו הספרים, אותו מתכונת. אבל לא עם הרבה הגהות, זה שם ככה, זה רק לא... שני קולים, אתם רואים הם בגן בערב. אז אנחנו במרח חבורות. זה על מסכת טהרות. יפה, מה שאתה אוכל? כן, לא חושב. עכשיו, ביום חמישי הבא, חילה כבוד הרב יישב. לא, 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 אני ארד. ביום חמישי הבא, עכשיו הזכרה לאבא זצן. רצו לעשות את זה במקום גדול, והחלק התלמידים לעשות במקום ששם עולים בעיקר. אז שם ברחבה בדרך. אתם עושים את זה בבית מדרש של אבא? כן. אחרי השנה יש לנו חתונה של אבין. מזל טוב, מזל טוב. בעזרת השם, מתי זה? שלישי, עשריים אחרי ההזכרה. בעזרת השם, בשמחה רבה. זה הרבה. תודה רבה לכבודו על הכתבים הנפלאים. תודה רבה. אני רואה כל כך, אבא, כמה... מה שהתפאר כל הזמן בחיבור שלכם, וכמה היה לו את הקשר ואהבה אליכם, וכל פעם שנפגשנו, הוא נסיבח אתכם מאוד. סיפר עליכם, רוצה כל כך שהכולל שלכם יצליח. הרבה מאמצים באותה שיש. שאתם תצליחו ופוצו מעינותכם פוצה. אכלנו ברכה ש... בעזרת השם, שקדוש ברוך הוא ייתן לכם סייעתא דשמיא ותהיה כמעיין המתגבר, להוציא כל החיבורים הקדושים הנפלאים שלכם. תכוון לאמת, תכוון לאמת. תכוון לאמת ואמיתה, השם ברוך הוא, השם אמו שהלכת מותו. אמן. בעזרת השם, שנזכה במהרה ממש הגאולה להשתמש בכל הפסקים והלכות של כבודו. שנזכה לזה במהרה בימינו. אמן, אמן. בעזרת השם, תודה רבה כבודו, תודה. תודה.